החורף ככה מגמגם, העונות קצת משתגעות, ואצלנו? אצלנו בעיקר יש קיץ ארוך וחם, ממש חם. בטח גם שמתם לב שיש הרבה יותר אירועי קיצון אקלימיים ברחבי העולם. אירועים כמו גלי חום, שריפות, שיטפונות ובצורת. אירועים כאלה אמורים להגיע פעם ב-100 שנה. אבל עכשיו? עכשיו הם מגיעים כל שנה. אספנו אנשים מרתקים, מדענים, חוקרים, אקטיביסטים ואנשי תעשייה וכלכלה, כדי לענות על השאלות החשובות האלה, הנוגעות לאחד האתגרים הגדולים העומדים בפני האנושות בעשורים הקרובים. מה מאיץ כרגע את משבר האקלים? התשובה היא מספרם של בני האדם על הפלנטה הזאת. אנחנו חצינו לא מזמן את קו 8 מיליארד בני אדם, ואלה אנשים שצריכים מזון, מים, מקורות אנרגיה, איפה לגור, חינוך, בריאות, כל מה שדורש השקעת משאבים. והמין האנושי מכלה את המשאבים של הפלנטה הזאת בקצב מסחרר על מנת שנספק את צרכיהם של בני אדם שחיים כאן. ואנחנו עושים את זה בלי להתחשב בסביבה, תוך גרימת נזק לפעמים בלתי הפיך ליערות, לאגמים ולבעלי החיים והצמחים ששוכנים כאן איתנו, ובעצם שבזכותם אנחנו כאן. משבר האקלים זה תהליך איטי ומתמשך, ואלא אם כן נעשה משהו ממש בשנים הקרובות, לדעתי הוא כבר יהיה בלתי עציר או בלתי הפיך. פחמן דו חמצני הוא גז חממה. הוא מונע מאנרגיה שאמורה לצאת מכדור הארץ, לצאת עד הסוף, ונוצרת לנו שכבה כמו שמיכת פוך שהולכת ומתעבה ושומרת את החום בפנים. וזה בעצם הסיפור. ולכן כדור הארץ מתחמם ואנחנו רואים את כל ההשפעות שאנחנו מכירים מסביבנו. אנחנו דוחפים לאיזשהו כיוון רדיקלי של משבר, שיהיו לו מיני מינים של מופעים, גלי חום, בצורות ויובש, כולל העצמה של תהליך המדבור הגלובלי, ה-desertification process, מצד אחד. מצד שני, אנחנו נקבל אזורים שבהם תהיינה סופות טרופיות, עזות, חזקות וממושכות, שתמטרנה כמויות אדירות של גשם, ובכך תגרומנה לשיטפונות ולנזקים. אז יש לנו את שני הקצוות האלה, ו-in between אנחנו נראה שה-new normal הוא יהיה שונה ממה שהכרנו. החורף יהיה יותר קצר, מהקיץ יותר ארוך. אין פתרון אחד, בראש ובראשונה הייתי מסתכל על זה כעל שינוי הפרדיגמה הקיימת, הכלכלית. אנחנו לא צריכים לגדול כל הזמן, או צריכים לגדול בצורה שתאפשר לנו את הקיימות ואת שיווי המשקל האבוד שאיבדנו. ואני אומר, להפסיק עם הצרכנות המטורפת הזאת. 90% מהדברים שאנחנו צורכים, אנחנו לא באמת צריכים. כל הבגדים שהאנושות צריכה כבר יוצרו. ככל שנמשיך לשרוף דלקי מאובנים ולכרות יערות, אנחנו נעלה את שכבת גזי החממה באטמוספירה ונחמם בכדור הארץ עוד ועוד ועוד. ואם הקהילייה והממשלה ומעצבי המדיניות, אם הם לא יצטרפו לזה, אז אנחנו בבעיה חמורה מאוד. אנחנו רואים בעשורים האחרונים שינויים של המזג האוויר. את השינויים אנחנו רואים בתקופת ימי הגידול, שהופחתו כמעט בשליש, ובפר טון לדונם שירד לנו כמעט ב-60%. ירקות מגדלים היום בישראל ובעולם בחממות. כדי שאני אצליח לאזן את התנאים שלי של המזג האוויר כמו לפני 20 שנה, אני חייב לשים פה מיזוג. וכדי לחמם או לקרר כאלו נפחים גדולים, צריכים פה המון המון אנרגיה. גם ככה העולם יש לו חוסר באנרגיה. אז כדי לגדל מלפפונים או עגבניה או פלפל, אני צריך להפוך את זה לגידול תחת מיזוג? זה לא נשמע הגיוני, זה לא יהיה כלכלי. מה שחשוב לדעת, האפקט של שינוי הטמפרטורה לא מוגבל רק לגלי חום. יש גם אפקט של הטמפרטורה הרגילה, למשל על התפתחות של הריון. הריון שעובר בטמפרטורה גבוהה יותר, הוא רגיש יותר לכל מיני סיבוכי הריון. למשל, הרעלת הריון של לידה מוקדמת, משקל לידה נמוך. לכן, אלו דברים שקשה יותר לזהות אותם במחקר, קשה יותר להבין שמשהו קרה בגלל שינוי האקלים, אבל כשמסתכלים על אוכלוסיות גדולות, אפשר לזהות אותם. ההשלכות של משבר האקלים נכון להיום יגרום שפחות מעשור אנחנו לא נוכל לגדל ירקות בחממות. פשוט נגיע למצב של רעב עולמי, מחסור עולמי במזון. אם רוצים באמת לעשות עבודה רצינית ויסודית כדי לעמוד בקצבים
העולמיים, צריך לעצור את פיתוח משק הגז ולהחליט על פרויקט לאומי בתחום האנרגיה המתחדשת. בישראל נסיים עם כ-9.5% של חשמל מאנרגיה מתחדשת. הממוצע בעולם הוא בסדר גודל של 30%. זאת אומרת, אנחנו בפיגור של כעשור אחרי העולם. אם אנחנו מסתכלים על ההמלצות של ארגונים גדולים בעולם, כולם אומרים להפסיק את השימוש בגז. מה ישראל מתכננת לעשות? קידוחים נוספים. ברמה האקלימית זה חסר אחריות. כיוון שיש מחקרי מעבדה שמראים את זה, אנחנו יכולים לראות מה עושים הגזים השונים והחלקיקים השונים שנפלטים משרפת דלקים. בישראל, הערכה היא שמתים כ-3,000 איש בשנה כתוצאה מזיהום אוויר. אנחנו לא שמים לב לזה מכיוון שאנחנו לא יודעים לזהות באופן אישי מי נפגע מזיהום אוויר ומי לא. מי שגר באזורים יותר מזוהמים או חשוף מסיבות אחרות לרמות גבוהות יותר של זיהום, הסיכון שלו עולה. זיהום אוויר חיצוני גורם למעל 4 מיליון מקרי מוות בעולם כל שנה. אנחנו לא מתמודדים היום טוב עם זיהום אוויר חיצוני, עדיין יש לנו שימוש גבוה מאוד בדלקים, גם בתחבורה וגם בהפקת חשמל. זיהום אוויר מגביר את ההשפעה של סוכרת, מגביר את ההשפעה של השמנה, ולכן הוא משפיע על אוכלוסיות רגישות גדולות מאוד, בייחוד אוכלוסיות של קשישים וילדים. למעשה הזיהום פוגע בנו עכשיו. גזי החממה גורמים להתחממות הגלובלית שבאופן הדרגתי עלולה להפוך את הכוכב הזה לבלתי ניתן לחיים אנושיים. אם אנחנו מסתכלים על התחזיות לעשורים הבאים, אנחנו מבינים שזה משהו שאנחנו חייבים לעצור אותו.